32, זהו המאזן ההיסטורי לזכותה של גלבוע גליל. והמגרש הביתי של חולון זה עומד על 20-17, מתחילים. וויטינגטון, ליין ריבה. מוסר לידיים הלא נכונות. יש נקודות וגם עבירה פעולה יפה, נתנאל ארצי. כן. קוראים לו להסתבך, עבודה פשוט נהדרת של נתנאל ארצי. והוא קרופורד עכשיו קדימה להתקפה של גלבוע גליל. עד הטבעת. גלבוע גליל פשוט מלהיבה. שים לב, הנה פה הוא נגע בכדור, ופה במקום לעצור הוא ממשיך להקפיץ, ואז בא העיבוד. כמובן, שחקנים חוקים, גם ארוש, גם סיפרון. כן. מילר, רואה את הנתיב הזה כדי לקרור את זה. סל גדול שלו. גם זה, שים לב על זה. זה בהתקפת מעבר, כמעט ולא הייתה. איזה יופי, מהלך נהדר שם, וויטינגטון, עבור אותה בעדיים של ין מילר. עובר כל המגרש. ראית מה זה שגר לוקח ריבאונד? גרמן, מה אצלך? נכון, לא מצליח לעשות מזה, אבל גם לא מצליח לתקן. והנה נתקל שם דווקא בשמחון. יש לו נקודות, גם עבירה. יכול להיות שיש פה שריקה שהיא לא קשורה לכלום, אבל זה מגרש ביתי, וגם גלבוע גליל נהנית. 64-53. אורי וולדן. יורה וקולע. נעצר שם פעם אחת, וולדן מצליח להשתלט על הכדור. שולח את זה עכשיו לשמחון. איזה גג מדהים. וואו, מילר מתרומם. תכף תראה. אופה. ופה גם עוד הנחתה. זה עוד פעם עזרה. עובר. פאול בזריקה. ונקודות. צבא השלישי. פאול בסך. המסמים השופטים. בואו נראה. נקודות. פאה. שים לב. פה עבירה. פה הצעדים. ופה זה כבר סל. אוהבת להביא עזרה כמו שאגב גלבוע עושה, שיש בידוד. לוקח את הזריקה מרחוק וקולע. עד השניות האחרונות, הכל הולך כל כך קשה, סימון חייב להעיף את הכדור, נגמר השעון. ונכנס, אבל בוא נגיד רון, וגם לא בגלל ה-18 נקודות, אז בגלל מה? הוא מעורב, הוא שומר, הוא מונע כדורים, הוא עושה עבודת, זה יהיה קליף וייד, והשאלה אם יצליחו להוציא לו את הכדור מהיד. לוקח את זה קליף, אל הטבעת, לא נכנס, ג'ון חודף את זה, וקליין שם איתנו לסל. די-ג'יי קליין לא בפעם הראשונה במחצית הזו, שם, לריב ההתקפה, עורב, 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 מקבל וזוכה בפאול בסל. יופי של עבודה חבר'ה. ארצי. טעות שם בהגנה של חולון, והנה התיקון. פניני שם עזב. רפואה מעל כולם, גרג וויטינגטון. קרופורד. וויטינגטון עובר את דרכו אל הטבעת. האם חולון מצליחה לעקוץ את הגלבוע שהובילה כל המשחק? אנחנו בשוויון. שוויון. 94. עוד בטוח בזריקה שלו, אבל תראה את החדות במסירה. וקלי עד שהוא מגיע, זה כבר בפנים. שוב מפעילים יפה את שון ג'ונס. 18 נקודות. זמן ליצור את החידה שיצרנו לכם לאורך המשחק כולו. הוא רוצה להכריע את המשחק. הוא רוצה לקחת את המשחק עליו. מוריד קטנה שם לשון ג'ונס, אסיס גדול שלו. ויעילות. הוא יוצא מהכלל ברגעים האחרונים. קרופורד מדויק לשלשה. זה הקבוצות מאוד מאוססות בהתקפה, אבל גיא פריני אחד עם כל כך הרבה ניסיון. אני לא חשבתי. 104, 103, 40 השניות האחרונות. חולון עכשיו מצליחה לעבור את החצי. זהו שמחון, אל הטבעת, בחוץ, מתחת לסל, אתקיץ. של הגלבוע יצא. סיום המשחק, 112 הפועל חולון, 106.